מכירים את זה שהסנטף עושה לכם רעש מטורף בגשם וזה, אבל יש טריק למנוע את הרעש הזה, לא ב100%, אבל להחליש אותו משמעותית, וגם על זה אני אדבר בתוך הסרטון. אתם מתלבטים לשים תושבות, לא לשים תושבות, לשים קורה על הקיר, לא לשים קורה על הקיר, אם כן, למה? גם על זה נדבר, איזה סנטפים יש, איזה צבעים יש, איזה אורחים הם מגיעים, מה האופי שלהם, יש המון חברות סנטפים, מה עדיף, מה כדאי לקחת ומה צריך להיזהר, גם על זה נדבר בסרטון. אתם רוצים לתכנן את הפרגולה לבד, להכין אותה, לעשות אותה את כל העבודה לבד, זה פשוט, זה לא צריך יותר מדי כאב ראש, ברגע שאתם יודעים לתכנן את זה חכם ונכון, העבודה רצה. לי זה אישית, כאילו, אם היו אומרים לי את זה אז, את מה שלמדתי אחרי 10 שנים, היו נופלים כל כך הרבה אסימונים שרוצים להזמין פרגולה, אבל אין לך ממש מושג מה צריך להזמין וכמה. כמה זה עולה, כמה זה יכול לעלות, איך לתכנן את התקציב נכון, לדעת אולי בסכום מסוים אני יכול להוציא תוצאות יותר טובות מאשר אם הייתי יודע מה אני צריך לתכנן ומה אני יכול לתכנן, אם זה סנטף או אם זה שינגלס או אם אני רוצה גושני או לא גושני, אם אני רוצה פח עליון או אני רוצה לשים את הפלסטיק מלמעלה, אני רוצה מרזב, לא רוצה מרזב, כמובן איך לחשב הכל, לדעת כמה זה יוצא ולהכין את עצמך שלא יהיה הפתעות. נגיד קבלן בא אליכם, נותן לכם הצעת מחיר, איך אתם יודעים אם המחיר טוב או לא, אם זה יקר או לא יקר? בסרטון הזה אני מדבר בדיוק איך לתכנן את הפרגולה, איך לחשב את כל החומרים של הפרגולה. המון טיפים שיעזרו לכם לחסוך בגדול ולתכנן ככה שתנצלו את המקסימום מהתקציב שלכם ותרוויחו פרגולה שפשוט תהנו כל הזמן לשבת מתחתיה ולהסתכל ולהגיד וואלה, תכננתי חכם. בסרטון הזה בחרתי בפרגולה סטנדרטית יחסית, זה משהו שכולם קונים לרוב. אם זה 150 על 150, קורה מקשרת גם 150 על 150, קורות אורך 75-150, למעלה יהיה לטות, מעל זה סנטף, פח עליון, סגירות ומרזב. העמידות שלה זה 540 על 360. סתם, או קחו כל מידה אחרת, זה לא משנה, אני לדוגמה הזאת לקחתי את זה, אבל אני רוצה להסביר איך אפשר לחשב הכל נכון, לדעת בדיוק מה צריך לקנות, שלא יהיה פחת, שלא יחסר, שלא להיתקע בעבודה, גם איך לחשב נכון את התקציב, וכי לא להתחיל איזה משהו לתכנן פתאום אתה נסתם מהתקציב, פלוס לראות מה אפשר להוציא הכי טוב בתקציב שיש. לפעמים יש תקציב של, לא יודע, לחומר 5,000, 6,000, אז יש אפשרויות, יש תקציב לחומר של 3,000, אז גם אפשרויות, יש המון, וכאילו איך לנצל את התקציב בדרך הכי נכונה. איזה פרגולות עץ לבנייה עצמית אני רוצה. זה האמת מאוד קל ופשוט, אז בוא נתחיל. טוב, אז הפרגולה שבחרתי זה מידה נגיד שהיא לא עגולה, יוצא כזה לפעמים מידות מעצבנות, אין פה שום דבר מעצבן, אבל מידה לא עגולה, אז נעשה 5.40 זה רוחב שלה ו3.60 זה האורך שלה. מה בעצם יש לנו בפרגולה? בואו נתחיל מהמפרט שלה, מה הולך להיות בה, שנדע מה לחשב. אז עמודים 150 על 150, קורה מקשרת, רוחב זה 150 על 150 גם, שזה הקורה שיושבת על העמודים, קורות אורך רוחבים 75-150 זה מהבית לפרגולה. עכשיו אפשר לבחור גם 50-150, אפשר 100 על 150, כאילו אין סוף, אבל מה שמשתלב לדעתי מאוד יפה זה עם העמודים והקורות, זה 75-150. עכשיו יש לנו קורת קיר בסיס, שזה בעצם מה שיושב על הקיר, יש הרבה שמדלגים על זה, שלא עושים אותה, אני אישית מאוד אוהב לעבוד עם הקורה הזאת, יש לזה גם יתרונות נוספים. קודם כל זה יוצר מרווח למעלה לסטייה של 5 סנטים, ואתם שמים את הלטות, אז בגלל שזה יוצא 5 סנטים מהקיר, זה נותן לכם מרווחון קטן לסטייה. פלוס, זה מחבר את כל התושבות ואת כל הקורות ביחד, אז בעצם אין שום קורה או תושבת שמחוברת רק היא לקיר והיא מסתמכת רק על זה, הכל מחובר ביחד. גם זה בדרך כלל דרישה של קונסטרוקטורים, כשיצא לי לעבוד במוסדות, אז הם תמיד ביקשו שיש לקורת קיר הזאת, שהכל יהיה מחובר כמו שצריך. ודרך אגב, גם את הג'מבו, אם אני נותן את הקורה דרך התושבת, ואז בעצם לא רואים בחוקים ולא כלום, כמו שבלי קור. כיסוי עליון לטות, אמרנו, עכשיו לטות יש, אפשר לשים לטות, לוח 7, לוח 10, לוח 15, 5 על 5, יש רפרפות, יש ציפוי, גלרת, כאילו זה לא נגמר, יש מלא אופציות לעשות על זה. אני ספציפית פה בחרתי בלטות, גם על המרווח שלהם צריך לראות, לפי המרווח מחשבים את הכמות שלהם. סגירות, מה זה בעצם הסגירות? מהצדדים של הפרגולה
הפרגולה, והחזית של הפרגולה לסגור הכל שבחזית יהיה לי על מה להלביש את המרזב, ובצדדים פשוט שלא יראו את החריצים האלה של הלטות, אני לא אוהב שרואים את זה. אגב, יש אנשים שאוהבים לעשות פרגולה סגורה, אז בדיוק הסגירה הזאת היא סוגרת לך החריצים האלה שלא ייכנסו לשם חרקים או כל מיני. סנטף, יש המון סנטפים, אז זה הסנטף סולר גריי, מאוד אוהב לעבוד עם החברות של הארץ, הן לדעתי הרבה יותר טובות, אז יש גם רואים ממש הבדל בין חברה שהיא של הארץ לבין יבוא כלשהו, בעובי, באיכות של החומר, אז אני מאוד אוהב את הארץ. פח עליון רגיל, כאילו יש כסוף לבן, לא משנה. מרזב, על זה גם נדבר, תושבות, ברגים, צבע, סיליקון ומסטיק אקרילי, שבגלל שזאת ג'וש לצבוע בלבן, אז מסטיק אקרילי בעיניי זה חובה, זה משדרג את העבודה בכמה רמות בקלות, כי זה צבע אטום, אז נגיע לזה בהמשך. בואו נתחיל את החישוב מהעמודים קודם כל. אז עמודים זה 150 על 150. מה שבדרך כלל יש במלאי בחנויות זה 5 ו10, 6, 7, 8, 9. 5 ו10 זה מעולה, אתה מחלק אותו באמצע, וזה בדיוק יוצא שתי עמודים של 2.55, פלוס יהיה עליהם את הקורה 15-15, ועם הגובה של התושבת, בוא נגיד 2.70, זה גובה התחלתי של הפרגולה. זה מספיק גבוה ויפה, אפילו אפשר לקצר אם צריך. אבל אם יש לכם גובה אז תהנו מזה. עכשיו כמובן ככל שיש יותר גובה והפרגולה יותר קצרה, אז המים בזווית יחדור יותר עמוק, אז גם בזה שימו לב. ואם הפרגולה שלכם לא רחבה, תנסו לשמור על גובה, לא להגזים, כי אז בעצם כל המים והשמש יחדור והפרגולה בעצם לא עוזרת בכלום חוץ מלהיות פרגולה. אבל אם יש לכם כאילו אורך גדול, אז תעלו גובה, ויש לכם גובה, תעלו בכיף. גם לא להשתגע, אבל אפשר לעלות בכיף. קורה מקשרת על העמוד, זה מה שעל העמודים, קורה מקשרת, קורת גשר, גם כן 150 על 150. אנחנו צריכים 5.40, אז מה שמתאים לפה זה 6 מטר. גם השאריות האלה יש מה לעשות, אז אל תדאגו, שום דבר לא נזרק פה. קורות אורך, זה קורות אורך, הם רוכבים, הארוכה שלהם הולכת. אני תמיד אוהב לשמור על זה איזוקי, ועם מפתח של פלוס מינוס 85 סנטים בין קורה לקורה. 7 כאלה של 4.20. תמיד כשאני מתחיל את החישוב אני בעצם מחלק קצה, קצה, אמצע, ואז את האמצע מחלק לעוד שתי חלקים, את המרווחים שווים, שזה בעצם נראה ככה. יש לנו אדומים קצה קצה, הצהוב זה אמצע, והשחורים זה החלוקה של שתי החלקים. בעצם עכשיו העמודים יש לנו, קורה מקשרת יש לנו, קורות אורך יש לנו, קורת בסיס אין פה יותר מדי מה לחפור, זה 50-150, 5.40 יש, אם יש 5.40 מעולה, אם לא אז 6. בואו נתחיל מהכיסוי עליון וסגירות לוח 10, מה זה בעצם? לפני שמתחילים לחשב את הכמות של הלטות, אז צריך לשאול מה המרווח שאני רוצה. כמובן אפשר במקום לטות לשים לוח 7, לוח 10, לוח 15, זה לא משנה. פה ספציפית בחרתי לטות, אני אוהב לעבוד עם לטות מהסיבה, זה פשוט נראה יפה, זה נראה מעוצב כזה, ובגלל שהן צרות הן לא נזדקות יותר, כי הן כמעט לא נזדקות ולא נרסות, הן פשוט מתחת לסנטף. אני אוהב את המראה שלהם, במיוחד בצבע לבן, אז זה נראה כזה הייטקי כזה, מאוד יפה. מרווחים שלהם אפשר לעשות מרווח של 2 סנטים, שזה כאילו לטה עומדת של ספייסר שלי, או 5 סנטים, שזה לטה שוכבת ספייסר שלי, כאילו בפועל זה 4.5 ו-1.8. ואני אישית מעדיף לעבוד עם מרווח של 2 סנטים מכמה סיבות. 1, הצפיפות של זה בעיניי יותר יפה. 2, זה מעביר פחות שמש. 3, כשאתה הולך עליה מלמעלה או עובד עליה או מתקן, אז אתה לא שובר את הלטות כי הן צפופות, אז יש לך, המשקל מתחלק, העומס מתחלק שווה, אז לא יותר רציב ללכת על זה. כמובן רעש, הסיבה העיקרית רעש, הסנטף יודעים שהוא עושה קצת רעש. עכשיו ככל שהמרווח לטות יותר קטן, אז האפקט טוב של זה, נקרא לזה ככה, פוחת. כי תחשוב, יש לטה פה ופלסטיק מתוח ביניהם, זה כמו תוף שיורד גשם. עכשיו כשיש הרבה לטות וזה יושב עליהם ומחובר, אז כל האפקט של התוף הזה יורד והרעש קטן משמעותית הרעש קטן. אז זה הסיבה שאני אוהב לעבוד עם לטות במרווח של 2 סנטים, כי פעולת העומדת זה החוצץ. אז אורך הפרגולה הוא 3.60, אז הלטות מידות בפועל זה 18 על 45 מילימטר, למרות שזה כתוב 2 על 5, אבל אחרי הקצאה זה תלוי באיזה זווית ז'וז'ו קם היום, אז בדרך כלל זה 18 על 45. אני לוקח את האורך
מחלק אותו לרוחב של הלטה פלוס המרווח. עכשיו אם זה לוח 10 זה כמובן משתנה, לוח 10 משתנה, אם המרווח משתנה זה משתנה, אבל מה שחשוב זה האורך, לחלק לרוחב של הלוח פלוס המרווח הראשון שנוצר. אז זה נתן לנו 77 לטות. לטות מגיעות בחבילות של 10. אני מאוד אוהב לקחת תמיד בכפולות של 10, מהסיבה שאז תמיד זה מגיע חבילה ארוזה, זה ישר, זה לא מעוות, לא עקום, בלי הבננות המוזרות האלה. כי לטות יש להם טבע מאוד מהיר להתעקם לפני שתופסים אותם, במיוחד במחסנים, אז אתה מקבל, אם אתה לוקח בתפזורת כל מיני צורות מוזרות כאלה, פה ושם דוחפים לך, יש כמות של לטות, אז תמיד לעגל את זה פשוט למעלה, למטה, תלוי 1-2, אני תמיד מעגל כלפי מעלה, תמיד יש מה לעשות איתם, במיוחד שהפרגולה אחר כך, לפעמים זה נגיד עם סנטף, אתה לוקח טיפה יותר ארוך, אז במקום לחתוך אתה מוסיף עוד 2 לטות, וגם ככה שילמת על זה, אז הפרגולה אם יש מקום תהיה טיפה יותר גדולה, לנצל את התקציב. 8 חבילות סגורות, אז יש לנו בעצם לטות, עכשיו סגירות. איך אני מחשב את הסגירות? מה זה הסגירות? זה בעצם הצדדים של הפרגולה והחזית בשביל להניח עליו את המרזב. אז בצדדים עם הפרגולה שלי 360, אז 2 לוחות 10, 360 או לוח 15 או לטה, אפשר גם כל אחד מה שהוא אוהב. אני אוהב לשים בצדדים פשוט לוח 10 כדי סנטף, ובחזית אני גם שם לוח 10, יכולים לשים בחזית לוח 15, יש את המגזימים ישימו 5 על 15, אבל זה משוגע סתם. כשעושים מרזב אז אני בדרך כלל אוהב להשתמש בלוח 10, וגם הוא סוגר את הקנט העליון הזה של הלטה, שלא רואים את המרווחון הזה, וזה פשוט נראה הרבה יותר יפה. בסנטף תמיד תיצרו לפחות 5-10 סנטים מעבר לקורש, המים לא יפלו על העץ, ואז הוא מתחיל להתנפח ולהירקב ולהיות שחור כזה בקצוות. אל תעשו את הסנטף עם העץ והכל בפס אחד או ממש סנטים 2 מרווח, כי אז המים פשוט חוזרים חזרה לעץ. מה בעיקרון יש? אז יש את הסנטף, אפשר לשים שינגלס, יש יריות, יש את הריבועים של פעם, פח גורית, אפשר לשים פאנל מוקצף, אפשר לשים רעפים, קומלטות היה אפשר לשים גם במבוק, יש המון דברים. אני לא אצליח לגעת פה בהכל בסרטון הזה, כי אחרת זה פשוט יש סרטון של שעות ואף אחד לא יצפה בו. גם ככה זה סרטון ארוך, אז אני מאמין שמי שצופה בזה, תודה רבה, זה קודם כל כיף, ובאמת מקווה שאני נותן ערך פה. לפרגולה הזאת ספציפית בחרתי בסנטף, סנטף סולר גריי. עכשיו בסנטפים גם כן יש, חוץ מהסולר גריי, יש הרבה צבעים והרבה סוגים בסנטפים. אני מאוד לא אוהב לעבוד עם החברות הישראליות. סולר גריי זה סוג שיש אותו ברוב החנויות במלאי, וזה לא משהו שצריך לחכות בהזמנה הרבה זמן, וזה גם לא פריט שישב אצל מישהו במחסן עכשיו תקופה והתייבש, ואז אתה מקבל כבר סנטף כזה קצת יבש. לסולר גריי זה תחלופה מהירה, אז תמיד יש במלאי תמיד זה חדש. פה בגלל שהפרגולה היא 360, אז הסנטפים הם מגיעים בכפולות של כל 25 סנטים, אז יש לי 3.5, 3.75, 4, כל 25 סנטים יש מידה, אז ל-360 אני אקח 3.75, בחברות הידועות, אז זה מידה סטנדרטית, זה 1.26 מטר. עכשיו כמובן אם זה BH זה מידה אחרת, דף של יבוא אז לפעמים זה 106 ובמקום 126. תבדקו מה אתם לוקחים, כי יש לפעמים משחק, אז זה לא מספר קבוע, אבל כל החברות הישראליות, הפלפלים למיניהם, זה רוחב 126, חצי שקופים, כמו סולר גריי. זה בעצם כמו משקפי שמש, הוא גם מגן UV ושומר על העץ ומעיים. תוחלת חיים שלו זה בדרך כלל מחזיק סביב 8 שנים. עכשיו גם ככל שהצפיפות לטות יותר נמוכה, אז יש לו בעצם יותר הגנה מלמטה. קונטרה, במיוחד לברד כשהוא כבר יבש וכאלה, כי לפעמים נתקלתי בזה תופעה מעניינת שסנטפים ישנים היה ברד וזה ממש עשה בהם כמו מסננת. פה בחרתי בסנטף סולר גריי, אז אנחנו עושים חפיפה לפחות של 2 גלים. יש כאלה שאפשר לעשות יותר, אפשר כאילו גל אחד חפיפה, אף פעם לא הייתי עושה, לא ממליץ על זה, לא חושב שמישהו ממליץ על זה, אבל יש אנשים שעושים את זה, אז זה לא נכון. אם אתם רואים מישהו שעושה לכם עבודה כזאת, תבקשו שיהיה חפיפה. גם אם צריך לקנות עוד סנטף, עוד יחידה, אבל כאילו אתם תבנאו לעצמכם כל כך הרבה בעיות לאחר כך, שזה פשוט וואו. זה כל הנזילות והתיקונים שבדרך כלל בגיעים עושים תיקון, ואחרי זה נוזל בעוד 20 מקומות אחרי התיקון. זה גם מאוד סיבה, הברגים ניגע בזה גם כן. 5.40, אז אני מחלק ל1.26 מטר, זה לא נכון, כי צריך 2 שלבים של חפיפה, ואני עושה 5.40 לחלק ל1.16, זה 4.65, זאת אומרת אני צריך 5 יחידות של סנטף.
פרגולה עוד 5 יחידות סנטף של 3.75, פלוס מינוס סנטף ממוצע למטר מרובע עולה לך 30 וכמה שקלים, אז 5 יחידות כפול 3.75, נגיד כפול 35, אז לפרגולה הזאת 650 שקל זה פלוס מינוס העלות של הסנטף. אז פח עליון, מה זה בעצם הפח עליון? פח עליון זה בין הבית על הסנטף או למה שזה לא יהיה, שינגלס, פאנל מוקצף או אסקורית או יש עושים, לא משנה, זה בין הבית לגג שהמים לא יחדרו מהקיר למטה והתחילו לנזול על הקיר ולטפטף. עכשיו זה מגיע בדרך כלל 2.5 מטר או 3 מטר, כל חנות יש את הספקים שלה. הצבעים מגיעים זה לבן, מגולבן, אפור, לסנטפים יש גם פלסטיק המקורי שלהם שזה בצורה של סנטף, פלסטיק שצד אחד סנטף, גלים כאלה, צד שני פס ישר מפלסטיק, שאותו אתה מניח לסנטף ומדביק עם סיליקון. אני פחות אוהב לעבוד עם זה, אני מעדיף את הפח עליון, הוא מחזיק יותר זמן שורה תחתונה, וגם ההפרש מחירים די גבוה, הוא עולה כמעט פי 2 מהפח עליון או משהו כזה, אבל לא יודע בדיוק כמה, אבל הוא יותר יקר משמעותית, אז אני מעדיף פח עליון, הרגיל, סטנדרטי, במיוחד אם זה פרגולה לבנה, אז אפשר לשים פח עליון לבן, למרות שאף אחד לא רואה אותו, אבל אם אתה מסתכל על הבית מרחוק, אתה כן רוצה שזה יהיה אסתטי ושזה לא ייראה איזה משהו, תקעו לך איזה ברזל ומרחו עליו סיליקון ככה עם, לא יודע, עם שפכטל מרחו עליו סיליקון בצורה נוראית שזה הופך לצהוב וזה אחרי זה נהיה מקבל אבק ואוי זה נראה זוועה, אז לא, תמיד לעשות את זה אלגנטי, יפה. על כל פח עליון אני שם בדרך כלל 4 ברגים, אפשר לכבוס את זה עם כל בורג, אני בדרך כלל הייתי עושה את זה עם דיבל דפיקה 4 על 40, ל-5.40 אני צריך 2 יחידות של 3 מטר או 3 יחידות של 2.5 מטר, אז אם יש בחנות 3 אני מעדיף 3 כי ככה אני חוסך הרבה אחת. עכשיו בסיליקון אפשר להדביק, יש כמה שיטות שמורחים סיליקון מאחורה ואז מניחים ומבריגים ומורחים גם מלמעלה, או יש כאלה רק סיליקון מאחורה שלא רואים. אני בדרך כלל תמיד הייתי עושה קודם כל מבריג, מסדר את זה יפה, ואז עם סיליקון נותן פס דק כזה מלמעלה. עכשיו חשוב, סיליקון איכותי, אני אגע בזה בהמשך, אבל לא של 5 שקל, למה? כי זה לא מחזיק אפילו קיץ אחד, במיוחד בשמש בארץ, זה זוועת עולם. אז חבר'ה, בקטע הזה אל תחסכו את 10 שקל, תעשו לעצמכם טובה. אתם לא רוצים אחרי זה לטפס לשם ולהתחיל לתקן או לראות כל מיני נזילות ולהתבאס על העבודה בשביל לחסוך 10 שקל. וגם לקבלנים, כאילו, זה מיותר בשביל לחסוך 10 שקל, עכשיו אתה מקבל קריאה באמצע יום עבודה, מאמצע שום מקום, לנסוע במיוחד לאנשהו, למרוח שם את הסיליקון הזה. כי הנסיעה הזאת תעלה לך כמו ארגז סיליקונים בזמן שלה. אז תושבות לפרגולה, תושבות קיר, 75 על 150, ויש תושבות לפרגולה, תושבות רצפה, 150 על 150. עכשיו יש בתושבות גם הרבה סוגים, והם באים בכמה צבעים. אפשר להזמין את זה או בפסיבציה, שזה הצהוב הרגיל, או לבן, או שחור, או קרם. אולי יש עוד צבעים אני לא מכיר, אבל 4 צבעים האלה זה בטוח יש. אני לא יודע אם יש לכל החנויות במלאי את כל הצבעים. בעיקרון אפשר להזמין, מי שלא אפשר לצבור עם ספרי. עדיף להזמין מוכן, כי אז זה צבוע בתנור וזה צבע הרבה יותר יפה, אבל זה לא קריטי, לא חובה. כל קורה בעצם תושבת, אז זה 7 יחידות, תושבות רצפה, כל עמוד תושבת, אז זה 2 יחידות. בתושבות רצפה ב-15 על 15 יש מגוון מאוד רחב של דוגמאות. יש 15 צר, יש רחב, יש עם מגרט, יש בלי מגרט, יש עם קוץ, יש עם מוט יציקה, פרגולה על רצפה או על קרמיקה. פשוט עם תושבת עם מגרעת הרחבה, תושבת רחבה עם מגרעת, ואז העמוד לא יושב בעצם על הקו של הקרמיקה או הרצפה, והוא מוגבע מהמים באיזה סנטים. עכשיו דבר חשוב בתושבות, אני שם את התושבות על קורת בסיס, שאני מרכיב את כל הדבר הזה כשזה על הרצפה. אני לא קודם מחבר את הקרש, ואז מתחיל לטפס עם סולם ולהתחיל לעשות מדידות ולראות מה איפה יוצא ומתחיל לשבור את הראש בחלוקה, אלא אני קודם כל מכין את הקרש בסיס, ואת כל הרכבה אני עושה על הרצפה של התושבות, ואז אני קודח דרך התושבת, דרך העץ חור, ואת הג'מבו כשאני מרכיב את הקרש בסיס עם התושבת, אני נותן דרך התושבת לתוך העץ לקיר. זאת אומרת שמבחוץ לא רואים ברגים, כי הקורה סוגרת את זה, היא מתלבשת על התושבת. והתושבת לא תפוסה על העץ רק עם ברגי עץ, אלא היא גם תפוסה לתוך הבניין עם ג'מבו כפול. זה גם יוצר לך עבודה הרבה יותר יפה ונקייה, וזה גם הרבה יותר חזק. ממליץ לעבוד ככה, יותר מקצועי, יותר יפה, יותר טוב. ברגים, אז איזה ברגים אנחנו צריכים לפרגולה הזאת? כמובן לאף אחד לא רוצה להתחיל עכשיו לבנות פרגולה ולקנות ארגז ברגים ענק או קרטון ברגים ושנשאר לו אחרי זה מלא, אז אפשר פשוט אם אתם עושים פרגולה פעם אחת, אז לפי
ממש לדעת, ירדתי פה לפרטים איך לחשב ברמה של בורג, ואם אתם עובדים בזה בשוטף, אז תמיד יש לכם, אבל אתם יכולים לדעת כאילו ש-X ברגים תצטרכו ל-X פרגולות, ואז לא להתעקע בהמשך העבודה, פתאום חסר משהו. אז את הברגים אני מחלק יש לנו ג'מבו לתושבות רצפה, ג'מבו לתושבות קיר, יש ברגים ללטות וללוחות עץ אורן, ללוחות 10, יש ברגים לחיבור הכוחות לתושבות, יש ברגים ארוכים לקורות, ברגי סקורית לסנטף, ברגים לפח עליון וברגים למרזה. קבלתי רעלי, טוב. אז ברגים ג'מבו לרצפה ולקיר זה אותם הברגים, אני משתמש בדרך כלל ב-5-16 כפול, צריך בשבילהם מקדח 12, יש כאלה שיעדיפו את השלוש מיניות, בעיניי הוא סתם ערב וסתם בומבה, במיוחד עם הניסיון שלי שתמיד הייתי פוגע בקורת ברזל, בקורת בטון עם ברזל בפנים עם איזה ג'מבו, והייתי שעה קודח בורג, אז 5-16 מספיק, הוא מספיק חזק. ללטות וכאלה אפשר להשתמש או במסמרים או בברגים, אני הייתי הולך פה על ברגים 4-50, סיבית, מאוד נוח לעבוד איתם, ביט מתאים, זה צ'יק צ'ק, זה דק, זה לא פוצע את העץ, לא מנפץ אותו, וזה סבבה. מי שיש לו קומפרסור פטיש אוויר, תגיד תודה רבה, זה יחסוך לך איזה 3 שעות עבודה בכיף. יהיו כאלה שעדיפו לדפוק עם הפטיש חצי יום על הגג, אני מעדיף בשביל ברגים, פחות מעצבן את השכנים, פחות מציק לכולם, והראש שלך לא נפוח בסוף ההרכבה. עכשיו, ברגים ארוכים לקורות, את הקורות עצמם, הקורות אורך לקורה רוחבת, אני לא מחבר עם תושבות, אני פחות אוהב את התושבות צלב וכל הדברים ההמצאות האלה, אלא פשוט לקחת בורג כמו שצריך, 6/200 בדרך כלל זה אמור להספיק. עכשיו, ברגים חיבור הקורות לתושבות, אני משתמש בדרך כלל בברגי סקורית. למה ברגי סקורית? כי זה פשוט נראה יפה, אני מוריד את השייבה עם הגומייה, ואז הבורג נראה יפה כזה, הוא זהוב, יפה, מסודר. אני פשוט אוהב את זה, כל אחד יכול לתקוע איזה בורג שהוא רוצה, אבל בדרך כלל אני משתמש בזה. בברגים של הסנטף אני פשוט מוריד להם את הגומייה, ואיתם אני עובד. קורה מקשרת לעמודים, אני גם כן מחבר אותה עם הברגים האלה 6/200 מלמעלה, אני נותן בכל עמוד מלמעלה 3 בצורה של משולש. וברגים למרזב, פח רגיל, אם זה מרזב לבן, פח לבן, אם זה מרזב חום או דברים כאלה, יש שחור, אבל בעיקרון זה מה שצריך. מבחינת ברגים לסנטף, אז יש את הסקורית עם האטם. עכשיו שימו לב, יש שתי סוגים. יש ברגים יהודיים לסנטף עם אטם כפול, אטם עבה, שמן, יפה, גדול, רחב, ויש את הברגים עם האטם הרגיל. אם אתם עובדים עם האטם הרגיל, אז זה 1/3, הוא שפיץ, לא קודח, זה בעץ, אז שזה יתפוס כמו שצריך לפחות. לא ממליץ לעבוד עם זה, ממליץ לעבוד עם האטם כפול, הוא טיפה יותר יקר, אבל כמה ברגים כבר צריך. שימו לב ששם זה לא 1/3, זה 1/1, כי הוא יותר ארוך קצת בגלל עובי הגומייה. עכשיו, בכלל הגומייה חשוב מאוד לעבוד עם הגומייה האורגינל, האהבה הגדולה. למה? זה לא מתייבש בשמש, זה לא נהרס, זה מונע המון נזילות, המון בעיות, המון תקלות. בדרך כלל הגומיות עם הברגים של הסנטף הרגיל, שנה-שנתיים מתחיל לנזול, אתם קוראים לבעל מקצוע לתקן את זה. מה שקורה בפועל, הוא עולה לתקן נזילה אחת, הוא הולך, אחרי זה יש קשם, פתאום עוד 10 נזילות, כי כל הגומיות כבר יבשות, ואתה הולך על זה, מזיז את הסנטף, ובעצם אתה יוצר המון נזילות חדשות. אז מראש, כאילו, ההפרש שם אולי 100 שקל, תקנו את הגומיות האהבות עם הברגים כמו שצריך, האורגינל, פחות כאב ראש והרבה יותר טוב, ועבודה הרבה איכותית. אז עכשיו הגענו לצבע. יש המון סוגים של צבע, המון חברות של צבע, אני לא אכנס פה לכולם. אני אוהב לעבוד עם כמה חברות שהן הגדולות, זה בונדקס, פלוד, וולמן, טמבור, יעקובי, אולי יש עוד כמה, זה לא משנה, גם הסדר לא משנה, הם כולם טובים. אישית, אם אני רוצה צבע אטום, אז אני הייתי הולך או על וולמן או על יעקובי, ההיידרומייל שלהם, אני פשוט אוהב אותו. לא קשור לפרסום, לא כלום, אישית פשוט זה משהו שאני מאוד אוהב לעבודה איתו. אז יש את הלבן פנינה, לבן שלג, לבן קרם, יש אותם ב2.5 ליטר, 5 ליטר, לפעמים יש את הקופסת הדליים של 10 ליטר, אבל משום מה בזמן האחרון זה נהיה פחות. יש גם את הקופסות הקטנות, אבל לא רלוונטי. אז הוא ממש צבע שיוצר שכבה כמו פלסטיק על העץ, כמעט ולא רואים דרכו שזה עץ, במיוחד בצביעה של היד השנייה. מאוד נוח לעבודה, אני אוהב לעבוד איתו. אז לפרגולה הזאת נגיד בחרתי את ההיידרומייל הזה. מבחינת צבע, עכשיו יתרון נוסף בצבע, שאתם צורבים עם צבע אטום, אז אפשר לעבוד עם מסטיק אקרילי, שזה משדרג את העבודה בכמה רמות בקלות. טיובה של איזה 5-6 שקל, 2 טיובות כאלה סגרות פרגולה בכיף. אז כל המעברים, חיבורים, החיבור בין הקורות, חורים, סדקים, למרוח הכל עם המסטיק, עם הגבון
מגבון לח לנגב את זה, לא לתת לזה להתייבש ואז לנגב, כי זה לא כמו שפכטל, אלא ממש מרחתם כשזה עוד זה לח ורטוב, לנגב את זה עם מגבון לח, אפילו מדי פעם להרטיב את המגבון, להחליק את זה יפה, ואז לתת לזה להתייבש לפחות יום. יש כאלה שמתחילים לצבוע ישר, אני פחות אוהב את זה, מהסיבה שאחרי זה המסטיק מתייבש, הוא מתכווץ קצת, והצבע מתחיל להיסדק, ואז רואים סדקים כאלה מגעילים בצבע, אז תנו לזה יום אחד להתייבש. עכשיו, יתרון שלי בעיניי בין מסטיק לשפכטל זה שזה גמיש, ואז כשהפרגולה זזה, העץ גם נושם, הוא מתנפח ומתכווץ לפי החום והמים, אז זה לא נסדק, זה ממשיך להיות מחובר יפה המסטיק, בשונה משפכטל. אבל עוד פעם, במסטיק עם צבע חצי שקוף, אז זה בעיה להשתמש, כי רואים את זה וזה מגעיל, אבל אם זה צבע אטום, זה יתרון מגניב, במיוחד כל החיבורים, כל האלה בין הקורות, אז הכל נראה כמו, זה ממש פרגולה מעץ שנראית כאילו זה אלומיניום, אז זה וואו, ממש הייטקי כזה מוצב יפה, במיוחד אם ישימו מרזב כסוף, אז בכלל יקבל בומבה. אז לפרגולה כזאת, פח של 5 ליטר אמור להספיק לשתי ידיים, יד אחת לפני הרכבה, יד אחת אחרי הרכבה. פח כזה עולה סביב 300 שקל, 200 ומשהו שקל, לא משנה, אבל זה בערך המחירים. טוב, סיליקון דיברנו, סיליקון איכותי, טוב, מסטיק אקרילי, נותן לכם בונוס מטורף לרמת גימוך של העבודה. מקווה שנהנתם, ואם אהבתם איך שהסברתי, אתם יכולים להירשם פה לערוץ ולעשות לי לייק או להגיב לי, לשאול שאלות. מקווה מאוד שנתתי ערך ותוכן חשוב, כי זה באמת בעצם הרעיון של הערוץ הזה. אני צברתי במהלך 10 שנים המון ניסיון בעבודה הזאת, ופשוט בא לי לשתף את האנשים ולתת לי זה אישית, כאילו אם היו אומרים לי את זה אז, את מה שלמדתי אחרי 10 שנים, היו נופלים כל כך הרבה אסימונים שוואו, זה כאילו, זה דברים שכיף לדעת, אפילו שאם אתה מקצועי או אתה עובד בזה אפילו יותר ממני, אבל זה תמיד כיף לשמוע זווית של עוד מישהו. אז מקווה שאתם נהנים, וכמובן בסדרה הזאת אני מדבר על פרגולות, על דקים, על גדרות, על כל הגינון, כל התאורת גינה, ולהסביר את כל התהליך בעצם מאפס, מהשער עד הפתח של הבית. כל זה התחום שלי שהייתי עוסק בו, אז בעצם נתחיל לספר עליו ולשתף כל מה שעברתי בזמן הזה. אני בטוח שיצאו משם טיפים טובים, אז שווה לכם לעקוב. ביי ביי חברים.